תושבי המועצה האזורית מרחבים ספגו לאחרונה אבדות קשות בעקבות תאונות דרכים בשלושה צמתים מסוכנים, גילת תפרח וביטחה. ראש המועצה כבר פנה למעץ ולמשרד התחבורה בדרישה למצוא פתרון, אך בינתיים העסק תקוע בין גלגלי הבירוקרטיה. כתבתה של ריקי קרמי. לפני כשבועיים נפצעה באורח אנוש אלה צפרי, רק בת 14 ממושב פטיש. אמש היא נפטרה מפצעיה בבית החולים. תאונה מאוד קשה, מאוד מצערת. המקום הזה הוא... המון תאונות קורים באזור הזה בזמן האחרון. אלה ובני משפחתה היו בדרכם מאופקים למושב ביטחה שבמועצה האזורית מרחבים. בעודם מנסים לחצות את הצומת, רכב שנוסע בכביש המהיר פגע בהם. זה כביש שהוא מועד לפורענות. הוא מועד לפורענות כי הוא עם נתיבים מהירים, והכניסות לתוך היישובים עצמם לא מרומזרים בכלל. אפילו גם שלט ברור שיתריע על סכנה או משהו כזה, שום דבר. הסיפור של אלה זכרה לברכה הוא תמרור העזרה האחרון למצבם של הצמתים המסוכנים באזור. רק שבוע קודם לכן תאונה נוספת, ובה נהרג עוזי חנוכה, גם הוא תושב המועצה. זה צמתים שהתאימו לפני עשור, לפני 20 עשורים. האוכלוסייה גדלה, מספר רכבים גדלו. הבוקר שוב תאונה בצומת גילת, הפעם במזל זה נגמר רק בחבלות קלות. אם נחכה פה עוד שעתיים, יכול שתהיה פה עוד תאונה ועוד שתיים. כמעט כל הצמתים שיש לנו פה במרחבים מחייבים רמזור או מחלף. הגיע הזמן שהתעוררו שם במשרד התחבורה ובחברת נתיבי ישראל ובמעץ, ויקבלו החלטה אמיצה ויתחילו לטפל בעצמתים האלה. כבר לפני כמה חודשים פנה שי חג'אג', ראש המועצה, למשרד התחבורה ולחברה לתשתיות לאומיות כדי להסדיר את המפגעים בצמתים המסוכנים במועצה, ביטחה, גילת ותפרח. אין להם תשובות. הם ינסו, הם יבדקו, תעביר מכתב, תעביר פרוצדורה של בירוקרטיה. אבל כנראה שההגדרה לצומת מסוכן או כביש אדום נקבעת רק על פי כמות ההרוגים. הגורם האנושי הוא מרכיב חשוב מאוד בתאונות הדרכים, אבל התשתית הלוקה בחסר רק מגבירה את הסיכוי לטרגדיה נוספת, ולמשפחתה של אלה נותר רק לקוות שהמוות שלה לא יהיה לחינם. אחותי כל כך חיכתה לבת, כל כך הרבה שנים חיכתה לבת, נולדו לה שלושה בנים והיא אמרה שהיא לא מוותרת על הקטע הזה של בת. ולצער... אני זכתה לבד ולקחו לה אותה.